אני מקווה ליהנות איתכם, או לפחות לסבול מאוד. נתחיל בערב. הקושי. קושי ענק, עם שעון ענק, ובכל זאת הוא מסתכל אחורה בתקווה שדבר מה יתרחש. המקום מתמלא מעט מעט בנשות קריירה ותספורות קוצניות. זמני ללכת, שנות ה-90 נגמרו. נערות בטרנינג, נערים בטרנינג, נחלת בנימין בטרנינג, נחלת בנימין בטרנינג, מיקי בטרנינג, מדינה בטרנינג, אהרון שבתאי טרנינג, יאלי סובול טרנינג, מדינה טרנינג, המוריון טרנינג, צבא בטרנינג, צבא אויב בטרנינג, סכסוך גבול בטרנינג, מאבק עצמאות בטרנינג, 10 הרוגים בטרנינג, מה הם שני ילדים בטרנינג, מחוץ לתל אביב בטרנינג, א' בדן בטרנינג, מה הם חושבים שם בטרנינג. לא טוב לשיניים קולה, אבל טוב לשקדים. השיר הבא הוא שיר ארוך. הוא נכתב לא רחוק מפה, במקום שנקרא המנזר. מקום של צעירים, אבל אני צריך להעביר לאותת, אני חושב. כידוע, היה מעבר תת-קרקעי בין שנקין לבין הצד השני של אלנבי, וסתמו אותו ליד המנזר, ו... היה במעבר קרקעי גרם מדרגות חשמליות שמעולם לא עבד, ולקחו אותו בשביל להתיך אותו אחרי שהעבירו, שסתמו את הבור, את הפיר הזה. את השיר הזה כתבתי כשישבתי במנזר, והוא מתאר את המסה של גרם המדרגות המתכתי על המסעית להעברה למחזור. פגר הפלדה, הפואמה על גרם המדרגות הנאות המת. יש שם השיר. על המרצפות העירוניות הוא קובע עכשיו רכון על צידו גרם המדרגות הנאות הענק של תעלת חבורת של אלנבי 58. ניגש מנוף, זה חגב חסון המנסה להציל חגב מעוך, משתעת אל גביעת גרם המדרגות ומצלצל צלצלו, וסביב כנמלים אדומות בחולצותיהן הפועלים וקובעיהם, המנוף האדום קנה הזרוע שלו מתרכך ומשתלשלשל כאצל טנק השמד ובקצועו האנקול המעונקל, והפועלים מתווכחים על דבר מה ושוקלים ביניהם. ליד שלטי המודעות להופעות שעל גופה אחרת, זו של מועדון האלנבי 58,
הנקול רד עט, וזה הפועל במכנסיים קצרים ובגרביים לבנים, מציט סיגריה ונחרק מנוע גרם המדרגות הנענק על הבלטות העירוניות, מטיל רעש נורא נורא לכל עבר, ולבסוף נעצר. כישלון. גחון המנוף ואנשי המנוף מתכוננים לסיבוב השני. נערות בלונדיניות מתמלמלות מתחת למנוף לצד פגר הפלדה, ואז חודרות דרך הדלת של הפאב, וכבר מישהי מתחילה עם ברנש בעל קוקו. אורות הרבים ואורות אחרים חסומים ואחרים מפזפזים, ובעדינות, הוא אישה, סב המנוף ומתקפל כאילו נפסל בחיזוריו, והגרם, גוש פלסטיק, אלומיניום ופלדה, צנף בירוקרטיה של גף התחבורה, שוכב מאוזן, מחכה על המדרכה הבוצית, כישלון. גם לאזרח לא עזר מעולם, שנים שלא עבד, איני יודע מתי עבד, ודאי בכל הזמן שהגעתי לעיר לא עבד, רק רטן, בסגריר ובצרב, רק חרקן, בסגריר וצרב. גרם המדרגות הלא יוצלח הזה, מטרד המתכת על זה, גרם הביש. ואני חושב על פיתוי שיקורה אחת עם חולצת פסים ורודה אפורה, ופוסל בחורה נוראה בחצאית פסים, ואז שלוש בחורות נכנסות במחיית כף. מהלכה נמרץ, אחת מהן חושפת צד של הגב בו קעקוע זעיר בטעם רע. איזה בחור שאני מכיר מטיל תיק תקליטנים לידי, ואז נראה שהחגב עוזב לכל מצלות הבחור עם הקוקו שהבחורה שיקורה התחילה איתו קודם, מכנסיו מופשלים על הרגל וחושפים קעקוע. ומאחור, המצד, אלנבי 58, עמוס תאוות הומוסקסואליסטיסטיסטיסטיות וסטרייטיות ותאוות אותיותיי שלי, עייף, עץ גדל על הקיוסק ועל הניסיון להקים מספרה בר של 24 שעות. עץ רענן כמו שפיך של מכתב שירותים ונשיקות רכוסות, ריר ייאוש אחר כך. והעובד, התימני כנראה, מניח שלשלאות על גרם המדרגות המת. ושני אנשים, כמו דבק שלוש שניות, נצמדים אל גופה של הבחורה המפוספסת, וגם אותו בחור עם קוקו שיושב לידה ונראה לי עדיף על שניהם, על אף הקוקו. והנה, רעש הסודה סטרים המתקרב ומתקרקר של הגרם, ובעין השנייה שתי בנות מזרחיות יוצאות מתא שירותים אחד, והכיוון יציב, והמנוף נראה חדש ובהיר, והטיפשים נראים טיפשים, והטיפשות נראות יפות. קודם הייתה לי זקפה, פתאום ברחוב, וקיוויתי שגם הבנות יחושו בזה. והמנוף מושך ונושך, ורעש עולה, וריח את השריפה, והבנות מצטופפות סביב לאופנוע חומורי שעליו רון הרד לחופש נולד. ועכשיו, במקום לגרור, מעלים למענק. המסעית של המנוף מאוזנת על שתי רגליים, נוסף לגלגלים. זה גרם עצום, לוויתני, מובי דיק בין פלדות, כמה טונות ללא מוח, ולשנייה הוא עומד באוויר הקלוש והעליז של הלילה בתל אביב, ממש כפי שעמד מחפיר חסר השימוש, שתמיד בשלו עברתי ברחוב. עדיף כבר למות על ידי טרקטורון של חבורת צפונים צהולה מיישובי הכוכבים ולא לנשום את ריחות השתנה נעזים. וגלגלי השיניים נחשפים, מדרגות בתוך מדרגות, ונערה דתייה נחמדה מתקרבת לגרם, והנערה חיוורת וכחשנית ויפה, אולי רומנית. ומאחורי המפוספסת מסלקת את העלוקים, נעמדת ונראית מעניינת כמו בירה בלי גזים. מול השדיים המזרחיות הענקיות מתוך טייץ חולצה לא נוח, היא משוחחת עם קרח, עולה לאוויר ועומד שם, ועכשיו עומסים אותו על המסעית של היי א' מנופים, נשלל ונקשר בשלשלאות של היי א' מנופים, כאויב בלי מזל שהוכרע כבר מתחילת העלילה. הוא שמשון שעלילתו נקטעה באמצע, והכן דלילתי. מספרת השעות פשוטת רגל. ועוד מעט זה שמשון, יובל בטריומף, וכל גופו חבול וחבור, ופועלי היי א' מנופים יורקים עליו. ועכשיו עולה עובד אל מרכז גרם המדרגות, ומניח שלשלאות על הגרם כדי לייצבו על המסעית, וזה יוצר זקף באוויר ונק בלרינה לשנייה,
והעוברים ושבים נוגעים בחלקי גרם המדרגות שיוצאים ממסעית ה' א' מנופים באדישות, והמזרחיות היפות נוטשות את הבר, חוטים להם בגב, והפועלים הוציאו מתחום הבר את הפגר אל הכביש, ופועלי הבר מתחילים לסדר חזרה את הכיסאות ומספרים לאלה שרק הגיעו עד כמה הפסידו, וצוות הבר לוחץ ידיים עם פועלי המנוף. אף פעם לא הבנתי מי מנהל את הבר הזה, והעציצים חוזרים למקומם. תודה. מקווה שלא השתעממתם איזה שיר ארוך, באמת. לא היו שירים כל כך ארוכים. סגנון הרוק המתקדם, אני מנסה לעשות שירים ארוכים עכשיו. עכשיו תופס רוק מתקדם. ואני רוצה לארח את העורך הראשון שלי. בחור צעיר. יש לו כרטיס תושב של הרצליה. א' ב' דן. הוא רחוב של זמר הבית של האקדמיה החופשית. גם גבר נאה, רווק אגב. רוצה להגיד משהו א' ב'? פתוח להצעות סתם. הערב עוד צעיר. דיברתי עם א' ב' דן והוא אמר לי ש... כמוני הוא נורא נהנה להופיע, אבל לפעמים זה נסחף המון זמן, אז הוא משתמש בשעון, אז גם אני כאן עם שעון ראש שקיבלתי אס-אמס. שנייה, בואו... אני מסתיר את אלף ביתן, טוב. יש לי כאן צלם מחברת טלוויזיה זרה. עכשיו בסדר? אנחנו נעשה שיר ראשון. ואחרי זה הוא ילווה אותי בשיר אחר. וואו. נעשה שיר בשם נערת הקרח. שיר שיצא בדיסק של פינג פונג, בין מוסר לאופנה. ששרה אותו פיג'ויה. עשינו לו אפילו כמה הופעות בקנק פופ, בגרסת נויז. מבחינתי זה בונוס גדול, שאלף בדן ואני שרים ביחד על במה אחת. איפה פיג'ויה? יכול להגביר אותו? תעשו לי את האפקט שאני לא אזהר. קראתי על עיר חדשה ועיתוני הערב, ישבתי ש... שם אמצע קצת אהבה פרסומות נאון שקופות הראו לי את הדרך, חשבתי שאגיע אהיה קצת עייפה נערת הכרח בערת הכרח היא נוסעת רחוק כל כך. נערת הכרח היא נוסעת רחוק כל כך. עזבתי כביש ירוק עצים את אני ואת חווה, אמא סרגה לי כובע משחייה ורוד. עוד שבוע כבר ביצרתי לא יודעת למה, פתאום בחור התפישון אצלי, שמרנו זאת בסוד, שמרנו זאת בסוד. נערת הקרב נערת הכרח היא נוסעת רחוק כל כך. נערת הכרח היא נוסעת רחוק כל כך. נערת הכרח
מערת הקרב, היא נוסעת רחוק כל כך. עכשיו נחפש את השיר. יש אותו. הנה, זה גם שיר ארוך, אבל פחות מהקודם. אגב, כל הציוד כאן הוא מפרושת. משתמשים כאן רק בחוטי נחושת, אין חיקויים, נחושת אורגינל, זה היה התעקשות של א' בדן, אחרי זה לא מופיע. השיר נקרא "אני אספסוף גאה". הרוח אינה מגיעה לאזור הזה. אף אחד לא בא לאזור הזה. ניידת משטרה חיוורת, גברים בחולצות צבע אחד, האור פה כהוי, עייף ושחור, אין חברים, רק שדיים לאות ועיניים ירוקות, סירנות בכל מקום, ללא סיבה נראית לעין, המדינה היא מסתכל שדיים. ועכשיו, פנים חדשות, קפואות, מזיעות, של בסטיונר שאינו במקומו. החולצה הלבנה ארוכה מדי, ומכסה את הג'ינס, כאילו במקום רגליים יש לו משולש חד זווית. הוא מציס כיסאות לרגלי הנערות, פניו קוצות, סגוגי משקפיו ריקים מהבאה, הוא נראה כמו כף יד זהירה מהרגיל של אדם מבוגר. איני מתלונן, איני מתלונן. המדינה היא צעקת חשק של נערה, נערה אהבה שמצאה את הוויברטור בערוץ הקניות. המדינה והטבות לאזור הדרום, איני אומר דבר, שכפים שחורים נכסים את שמי הלילה, הפלאפל במרכז הפלאפליה, חבורת גברים עם קוקו מגיעה לכיווננו ממורד הרחוב, מפלגת המרכז, מכירים? במרכז השולחן אין דבר כעת. כל המלחמה הזו, דחפורים, הליקופטרים, דיוטי פרי. דחפורים, הליקופטרים, דיוטי פרי. דחפורים, הליקופטרים, דיוטי פרי. יום כיפור בבאר שבע, השנה תשמד. הבנים מפריטים את הטפטפות השחורות שהעירייה פרסה לרגל הבחירות ומרימים איתן את השמלות של נערות צומת בני אור. זו פודרה של אקנה של פודרה! זו פודרה של אקנה של פודרה! היינו מציזים אבנים על אמבולנסים. המדינה היא אחד שמספר לילדו שהוא עומד לזכות כנראה במבצע פרסים. הספסוף הגאה, בואו ועלו עליי. ביבי נתניהו, סילבן שלום, זיינו אותי. לימור לבנת, דליה איציק, זיינו אותי. אני כאתם, הספסוף גאה, שמן ואבוס כמוכם, רמאי כמוכם, רודף אחרי כותרת העמוד הראשי כמוכם, בכיין כמוכם, אברי מין בברסאצ'ה, גם אני בספסוף, המלצרית מתקרבת ואין לי במה לשלם. גאה. כמו נהג מונית שתפס את אשתו האוקראינית 3-4 דקות לפני שברחה עם הכסף. גאה?
כמו סרט בישבנה של נערת המים של ראשון תשנז. גאה כמו דחפור מוג לב. גאה במה שעשיתי. מצדיע לאשר אעשה. זה שיר שנקרא שיר בחירות. סגרו את הדלת. וואי, איזה מוזיקה גרועה. אני יודע מה עשיתי, אבל איני רוצה לשלם. מעל המסעדה הצינית, עץ ענק, פניו חורשי מזימות, אנטנה צלולר של הליב. ובקרונות, נוסעים ממקום למקום, חיילים אתיופיים עם סטארטק, נמים על הגלילון. ככה מפה לשם, אני אגיב. אין ילד על הנדדה, והדשא צהוב, העם רוצה שרון. הירהו. סטריל לשיר, אפשר גם להחליף את השם הזה. נזכר בנערה עם חולצה אדומה שפגשתי לפני 4 שנים בשבוע הספר. מה קרה איתה? האם עברה לסוכר חום? סופרמן ואת סופרוומן. אני נראה קצת שמן, את נראית כמו אולמרט. אנחנו שנינו אנשים כל כך מסובלים. אמריקה! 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 אנחנו שנינו אנשים לא נסבלים. אמריקה! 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 אנו סיפור אירו ואת פרימדונה. יש לי חוב בפילטון, יש לך דיסק של מדונה. אנחנו שנינו אנשים לא נסבלים. אמריקה! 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 אנחנו שנינו אנשים לא נסבלים. אמריקה! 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 Thank you.
מה אתם אומרים על איך שניגנתי? שיקי, אפשר... לא מגיע לי יותר מלחז כפיים! חבר'ה, אני יכול לתרום, קחו אותי ללהקות. אני גם נראה פגז. אוקיי, אז עוד מחיאות כפיים לאור שמש. שיר על מות הנה ובכל זאת המנון חלל המדרגות. אתה מכיר את עצב סוף הלילה, את הספסל החום המרוח לקטריה תחת דירתך, את המדרגות עלה תטפס עוד מעט בצעד אב ועלוב. אולי מכיר אינך את מר פנס הגונח היבוביו על פני הדשא, אתרגש את הנערה האחרונה בתפגוש ופניה מחוטטים, את זמר הקפקפים האחרון דקות קודם לקניה הולך בדק. אתה מכיר את תקוות זיח האקזוז, מכונית שממיתה שאולי תציל אותך מגורל סוף הלילה, ואולי זוג נערות ממרחק קודרות אף, שמה כמוני שמעת את מקלת משליחי חבילות העיתונים ואת פיוט ממטרות אל הירח. גם אני כל לילה חלל המדרגות. זהו שיר על איש הצועד לקראת אישה לא יכיר בתבוסת ערפל חמש בבוקר. שיר המוות שלי ככל שאני מכירו. גם אני כל לילה חלל המדרגות. הנבלה. העית קרב אל הנבלה. הבז חורק עינו אל הנבלה. נחש שוקק אל הנבלה. זה יום סגריר, בכל זאת נחש זוחל על גחונו אל הפגר, מלשונו לעד של צהב וערס. העית והבז צנוחים אל הנבלה, ראשיהם צמודים זה לזה בתחרה. העית נוקר בקחון הבז, אוף של עוז וחיל נושר אל צייה, ציפורת גבורה נגללת בחולה. הנחש קרב כבר יריח את הנבלה, חלקלק העתיד, הדור כדעה, גם הנדל הדוהה, זומם מסלע אל הנבלה. חיוור כדף, רגליו כלמד מהופכה, אך זה אני הראשון שהגעתי אל הנבלה. אני הנבלה! הקפה עומד מעל הצלוחית, ומתחתיו השולחן, מתחתו המדינה. הכל נגמר, גם הקפה נגמר, אני הולך הביתה ושורק בחושך.
יש לי סדרה של שירים ממקומות לא אקזוטיים בעולם וגם אקזוטיים. השיר הבא הוא שיר שכתבתי באוזבקיסטן, שם הייתי כעיתונאי. היה לי רומן עם בחורה בשם ג'סמין, שכל הזמן הזהירו אותנו שכולם שם הם זונות, ואני גם בהתחלה לא האמנתי לשמועות, אבל בסוף התחלתי קצת לחשוד שאולי היא זונה, וכל רצתה שאני אעזור לה לתקן את האוטו, כל הדברים מוזרים. זה היה רומן קצר ולא פורה. ואוזבקיסטן היא מדינה מאוד עצובה ומאוד ענייה, שזה לא כל כך מצחיק, הם מרוויחים שם 35 דולר לחודש משכורת ממוצעת, כלומר הרבה אנשים מרוויחים 60 שקל לחודש נגיד, והם צריכים לחיות מזה, והיא הייתה בחורה מאוד יפה שלובשת בגדי מותגים, והיה לה פלאפון, היא אמרה לי שכל המשכורת שלה זה רק לחסות את הפלאפון. והיא ראתה לי תמונות של כל מיני מאהבים שלה, יצאה עם מישהו אמריקאי קושי שמשרת בעיראק, ועל האהוב באיראן, שנשמע דווקא נחמד. הוא היה יחסית יותר יפה מהחייל האמריקאי האיראני. אז השיר שכתבתי באוזבקיסטן, כתבתי כמה שירים, אני אקריא את השיר ג'סמין, שהוא שיר, טוב אני אקריא אותו. ברחבת הריקוד של מלון טאטה בטשקנט זוהרת אליי ג'סמין בקורקבן עטור ספירי זכוכית. כך, בין הרוקדים הטטרים מניפה את שולי חולצתה לצלילי היפ-הופ רוסי והטופ 10 הג'ורג'י. כואב לי הגב כי אני רואה יותר מדי טלוויזיה, אומרת, ואני מבין, שנינו בוגדניים ולו כדי להיות ערניים. מחוץ לטאטה, העיר שחורה, האור מוסתר על ידי תמונות אסלאם קרימוב, יורש העצר שזוף האור של טימור לין בחסות אמריקאית, ובסוודרים המטונפים, מלאים, העייפים מרעב של משלמי המיסים. בפנים, בטאטה, עם ג'סמין וקורקבן האיזמרגד, שטרות אדומים שוצפים מרצפת הריקודים המאבהבת, ולבבות ירקרקים חלחלים לבנים. אני רק אספר, זה יצא גם למיקי פה, שקצת יכניס מודל עסקי לעסקים שלו, שבאוזבקיסטן, במועדון טאטה שהיינו, העניין הוא כשאתה רוקד, זו הייתה רצפה כזאת כמו בשיר, של, כמו בקליפ של פל, דיסקו 2000, רצפה מהבבת עם הרבה אורות, אתה רוקד, אתה זורק שטרות על הרצפה. הנה הוא מתעורר. אבל השטרות, יש שם אינפלציה איומה, אז השטר הכי גדול שם זה שקל וחצי או משהו כזה. אבל הם נדיבים, הם זורקים שטרות על הרצפה. תל אביב, עצי שקמה ענקיים ועייפים מצלים על מכונים של בזק. אני אקריא שיר, ואחרי זה יעלה רם אוריון. שותפי לחיים, אפשר להגיד, שהוא מכיר אותי אחרי מגיל נורא צעיר. קצב המקאו. חול חיוור ועיני כלב לברדור. מקאו. רק צהריים, החשיכה תיגע בכל מקום שיש כיסאות פלסטיק וחלבי זאב. שתי תיירות במעיל ג'ינס, מקאו. מה הם עשו בבאולינג? מי אימץ סתם כך? מקאו. תודה. אז מחיאות כפיים לרם אוריון בהתחלה.
חלף עבר דצמבר ולא ידעתי ש... ולא חשבתי על מלחמה כל כך דבילית. הנה נגמר החורף ולא חשבתי על ולא רציתי עץ כל כך וכו וכו. אז בוא נלך לישון עכשיו כבר שש אני רואה את השעון. אני רוצה להיות קצת יפה וקצת חכמה אבל רזה. אז בוא נלך לישון עכשיו כבר שש אני רואה את השעון. אני רוצה להיות קצת יפה וקצת חכמה אבל רזה. אני חושבת על אני רוצה קצת עץ אבל הכל כזה מי. אז בוא נלך לישום מתוק אני רכב רואה את השעון תשתוק. אני רוצה להיות קצת יפה וקצת חכמה אבל רזה. אני שומעת את השיר הזה ומשתגעת ופתאום אני נפגעת. בוא אליי הביתה בוא. אז בוא נלך לישון עכשיו שלוש אני רואה את השעון. אני רוצה להיות קצת יפה וקצת חכמה אבל רזה. תודה גם למילית שמור. עכשיו עיין שוב. תהיו בשקט ועיין שוב. מן החול הצהוב מטיל קטל בבזים מחבר פני הפתנים עיין שוב האבן. ראיתי הכל עוד לא ראיתי דבר, ינשוף האבן. על כל צד פרסומת לארסי קולה, סביב תנוחי אוזניו, ראפ ישראלי ממערכת הכריזה, ינשוף האבן. יקיש וינטוש, ירסק וינסוק,
הינשוף יוצץ ברוח המדבר, צרוף חולית של אפלה, הינשוף. הינשוף הישראלי הראשון מטלטל כנף במרתפי מרתפים, ועליו גבר בחולצה חגיגית אמריקנית. הנה, עשר שנים קודם לכן, השמיים תחולים כמו טישר, זאת ציית הביניים, מקום שיונף כמו חניון הנגב. בוזזים עצמות, ותאודולית תוצרת שוויץ, שזעמו בדולח וחיציו מתכת, מצטלצל לינשוף העבר, ילודכם, ועוזר עבודת יוסי, וקואליציה תריית באר שבע, ואני מנירוש, ואני מנינשוף, ארז מדידות בעם, ארז מדידות בעם. בזרוע שלך, רוצה, הינשוף, בנה של ענת, בר אדמה, בן לסער, הינשוף. באר שבע של תחילת שנות ה-90, ובציאת הלשעבר פורס עד כנפיו ערוד ומטוית וחושף בלט שלחו. לשם עלייתה ינשוף ואהבה, ואז הקניון שלוש קומות בדגל מטומן ומלי, וקומת המסעדות של צהוב אהבה קובעמו קופאי אמות עוטי שיש מצונן, ואנשים בשלכם ליד פיקנסין מול IMP, לצד ערמת הבגדים הכתומים היא חנות פוקסמן, והמוכרת של פוקסמן נערה נווה של מסטיק בת י"ח, פניה מחוטטים, החולים, ירדתים חולים, זהורים באש, ריבה חול ותאווה ותשש, על חזה חולצה של העולם לא תהיה אופנתית, יהיה אשר יהיה. ובחלל הקניון זועק ינשוף הלט באבוקת הצעק, אני בן על מוות, אני הוא קינג קונג המדבר, גודזילת הנגב, גולם קניון הנגב. סבו בעל, סבתו יזם נדלן קנדי ממוצא יהודי, וצובעים הקונים שועטים עם השקיות האדישות בסדרות הנאון, בספרי האומייק, בצלם המקומות, בקיש בחשמל. ואז השומר אמיץ וגה נלחם באפגניסטן כבר, טילה או פידרת אפו, הוא שולף אקדחו, חוזר אל נערת פוקסמן, נערת השועליש, והינשוף זה עצור, הצונן, הדמום, יגוע, עיניו צריכות היום, ויש הכתפה מופיר, זה צוטף, טראוליטו. הוא מחייך. תעל האש ותאכל את הקניון ואת בנותיו, תלחך את הסחורה של פוקסמן, את שור הבר של בוגראנץ'. ראית הכל, עוד לא ראית דבר, הינשוף. מי יטמין חזרה את ינשוף האבן, ינשוף האש? וחטאתי לעולם נורא זה, אומת קניון שערערה הינשוף, אדם שערערו הינשוף, ינשוף שערערו חיוכו.